חדשות ספורט, יום רביעי, 3 ביוני. היום תחל סדרת חצי גמר כדורסל בין מכבי תל אביב להפועל אילת. שידור המשחק החל מ9:05 בערוץ הראשון. סדרה זו היא הטוב מחמישה משחקים. בעונה שעברה גם כן התמודדו מכבי תל אביב והפועל אילת במעמד חצי הגמר. אז ניצחה בסדרה מכבי תל אביב 3-1. זו הופעה שלישית ברציפות של הפועל אילת במעמד חצי הגמר. ב-2013 ו-2014 לא הצליחה הפועל אילת להגיע למעמד הגמר. מחר תחל סדרת חצי הגמר השנייה בין הפועל ירושלים למכבי ראשון לציון. NBA, תומפסון, שחקן גולדן סטייט, יהיה כשיר למפגש בין גולדן סטייט לקליבלנד. הסדרה הזו תחל בלילה בין חמישי לשישי שעון ישראל לפנות בוקר. כדורגל, ספ בלאטר, נשיא פיפ"א, הודיע אתמול על התפטרותו. בעקבות פרשת השחיתות בפיפ"א, ספ בלאטר ימשיך לכהן עם הסמכויות של נשיא פיפ"א עד שימצא לו מחליף בקונגרס פיפ"א שיערך בעוד למעלה מחצי שנה. ספ בלאטר צפוי להמשיך להיחקר בשל פרשת השחיתות בפיפ"א. ספ בלאטר, נשיא פיפ"א, החל מ-1998. רשמית, רפאל בניטס יאמן את ריאל מדריד בעונה הבאה. אלה הם הישגיו הגדולים של בניטס כמאמן. זכייה באליפות ספרד עם ולנסיה בעונת 2001-2002. זכייה באליפות ספרד וגביע ופה עם ולנסיה בעונת 2003-2004. זכייה בליגת האלופות עם ליברפול בעונת 2004-2005. בהישגיו הגדולים של בניטס כמאמן, כפי שציינתי, היה עוזר המאמן שלו פאקו אייסטרן, מאמנה לשעבר של מכבי תל אביב. טניס גברים, רולאן גארוס, רבע גמר. וברניקה הדיח אתמול ברבע הגמר את פדרר. היום יתמודדו ברבע גמר רולאן גארוס גברים, נדל מול ג'וקוביץ', ומרי יתמודד מול פרר. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.